בין אם להיות קשור לגלגל בוער, להפוך לעכביש, או שאית יאכל את הכבד שלכם, המיתולוגיה היוונית מלאה בסיפורים עללים שגורמים לזוועות נוראיות לבני אנוש שהרגיזו אותם. ועדיין, אחד העונשים הכי מפורסמים לא זכור באכזריות המכעיסה שלו, אלא במוכרות המטרידה שלו. סיזיפוס היה המלך הראשון של אפיריה, שידוע עכשיו כקורינתיה. למרות שהיה שליט חכם שהפך את עירו למשגשגת, הוא היה גם עריץ ערמומי שפיתה את אחייניתו והרג את אורחיו כדי להראות את כוחו. ההפרות של המסורת המקודשת של הכנסת אורחים הרגיזה מאוד את האלים. אבל סיזיפוס אולי היה עדיין נמנע מעונש אם לא הביטחון העצמי חסר הזהירות שלו. הבעיות החלו כשזאוס חטף את הנימפה האיג'ינה ונשא אותה בדמות של אית מסיבי. אביה של האיג'ינה, אל הנער אזופוס, רדף אחריהם לאפיריה. שם פגש בסיזיפוס. בתמורה לכך שהאל יצר מעיין בתוך העיר, המלך אמר לאזופוס לאיזה כיוון לקח זאוס את הילדה. כשזאוס גילה, הוא כל כך זעם שהוא ציווה על טנטוס, או מוות, לקשור את סיזיפוס בעולם התחתון, כך שלא יוכל לגרום לבעיות. אבל סיזיפוס עמד במוניטין הערמומי שלו. כשהוא עמד להיקלה, המלך ביקש מטנטוס להראות לו איך השרשראות עובדות. ובמהרה קשר אותו במקומו, לפני שברח חזרה לארץ החיים. כשטנטוס לקוד, אף אחד לא יכל למות, והעולם נכנס לקאוס. הדברים חזרו למסלולם רק כשאל המלחמה ארס, מוצבן מזה שקרבות כבר לא היו כיפים, שחרר את טנטוס משלשלאותיו. סיזיפוס ידע שגורלו קרב, אבל היה לו עוד תעלול בשרוול. לפני שמת, הוא ביקש מאשתו, מרופי, לזרוק את גופתו לכיכר המרכזית. משם הוא ישתף לבסוף לנהר סטיקס. עכשיו, חזרה בין המתים, סיזיפוס פנה לפרספוני, מלכת העולם התחתון, והתלונן שאשתו לא כיבדה אותו בכך שלא סיפקה לו קבורה נאותה. פרספוני נתנה לו רשות לחזור לעולם החיים ולהעניש את מרופי, בתנאי שיחזור כשיסיים. כמובן, סיזיפוס סירב לקיים את הבטחתו, ועכשיו ברח מהמוות פעמיים על ידי שיטוי האלים. לא תהיה פעם שלישית, כשהשליח הרמיס גרר את סיזיפוס חזרה להיידיס. המלך חשב שהוא חכם מהאלים, אבל זאוס יצחק אחרון. העונש של סיזיפוס היה משימה ברורה. גלגול סלע ענק במעלה הגבעה. אבל ברגע שהתקרב לפסגה, הסלע התגלגל כל הדרך חזרה למטה. מה שהכריח אותו להתחיל שוב. ושוב ושוב לנצח. היסטוריונים הציעו שהסיפור של סיזיפוס אולי נבע ממיתוסים עתיקים על זריחת ושקיעת החמה, או מחזורים טבעיים אחרים. אבל התמונה החיה של מישהו שנידון לחזרה אינסופית על משימה עקירה, התהדה כאלגוריה למצב האנושי. במאמר הקלאסי שלו, המיתוס של סיזיפוס, הפילוסוף האקזיסטנציאלי אלבר קאמי השווה את העונש לחיפוש האנושי חסר התועלת אחר משמעות ואמת, ביקום האדיש וחסר המשמעות. במקום להתייאש, קאמי דמיין את סיזיפוס פוגש את גורלו בהתרסה, כשהוא יורד בגבעה כדי לגלגל את הסלע שוב. ואפילו אם המאמצים היומיומיים של חיינו לפעמים נראים חזרתיים ואבסורדיים, אנחנו עדיין נותנים להם משמעות וערך על ידי אימוצם כשלנו. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו וישארו סקרנים.